מהן זכויות מאבטחי מוסדות החינוך? מעסיק עובד קבלן הוא שאחראי על זכויותיו, כך קובע חוק חדש שנכנס לתוקף רק לאחרונה. אבל מתברר שזה לא ממש מרתיע את המעסיקים, גם אם הם חלק מהממסד. מאבטחים של מוסדות חינוך טוענים שפוגעים בתנאי העסקתם. העיריות שהן המעסיק מגלגלות את האחריות הלאה, והעובדים הם ככל הנראה בתחתית שרשרת הזכויות. הפרויקט מטעם תבל בצדק ובמעגלי צדק מנסה להיאבק במציאות הזו של העסקה הפוגענית. הערב אנחנו עושים כנס של סטודנטים שאכפת להם מהנושא ורוצים להתעסק בו. אם זה סטודנטים מהפקולטה למשפטים שיגישו תביעות בנושא, אם זה סטודנטים שמעניין אותם פשוט לגשת אל העובדים ולדבר איתם ולהסביר להם על הזכויות שלהם ולהראות להם שהם חלק מקבוצה גדולה יותר שנפגעת ושיש דרכים לשפר את תנאי העסקה שלהם. המשותף לכל הסטודנטים מכל התחומים השונים זה שפשוט מעניין אותם.